ערב טוב, שבוע טוב, חברות, חברים, יקרים מאוד. תודה לכם על ההתמדה ועל ההתמדה ולהשתתף במפגשים האלה איתי ועם המנחות האחרות ולתרום לריפוי שלכם ולתרום לריפוי של המעגלים שסובבים אתכם. חכו רק רגע, נראה לי שמשהו פה קצת מתנוון. רגע, ננסה פה לבטל משהו, נראה אם זה יותר טוב. יותר טוב ככה? לא. צהובה לגמרי ככה. כן, דירה. וגם החולצה הצהובה, כן. לא יותר זוכר טוב. משהו מסדר אותי פה. רגע, ננסה אולי את זה לא. אולי בלי זה? יותר טוב? ככה יותר טוב? זה נראה בסדר, כן. אוקיי, יופי. מצוין. ככה יותר נוח לי. אוקיי. אז באמת, כאילו, זה לא מובן מאליו שקבוצה גדולה של אנשים מתמידה בלשבת פה ולעשות את הטאפינג הזה. והתוצאות, אני מניחה שאם אתם פה, אז יש תוצאות ברמות של דברים קטנים וגם ברמות של דברים גדולים, ואולי כדאי שבואו ניקח לעצמנו איזה שנייה, שתיים, שלוש, להיזכר איך התחלנו את המפגשים האלה, עם איזה בעיות התחלנו, על מה תוצפנו, כשכל אחד מהמקום שהוא התחיל, כי אנחנו פה מנובמבר, אנחנו מנובמבר 21 פה התחלנו את המפגשים האלה, ואני בטוחה שאם אתם תלכו אחורה ותיזכרו בדברים שהעסיקו אתכם בחיים, אתם תראו בוודאות שיש שיפור. ובדברים מסוימים יש שיפור עצום, ובדברים מסוימים אולי יש שיפור קטן, אבל יש שיפור, ואולי חלק מהדברים עוד לא קרה איתם שום דבר, אבל אם אתם רק תעשו סריקה, אז אני בטוחה שאתם תראו את זה בכל תחום בחיים. בסדר, אני מזכירה עוד משהו חשוב, בשביל העומק של האמונה שלכם, שכל מפגש שאנחנו מתופפים פה, כל מפגש משחרר משהו מהעומק. כי כל מפגש בעצם, מה שאנחנו עושים, אנחנו באים אל הזיכרונות שנמצאים גם בגוף הפיזי שלנו, וגם במערכת הרגשית שלנו, וגם בשדה שכולנו שותפים לו, אנחנו מעלים דברים מאוד קונקרטיים, וכשאנחנו עושים את הטאפינג תוך כדי הדיבור, אנחנו בעצם משחררים. אז אני מזכירה לכם, זה כמו חוטי חשמל, כמו קצר באיזה מערכת חשמלית, שאנחנו באים ומשחררים קצר פה וקצר שם וקצר פה וקצר שם, ולאט לאט חוזר יותר ויותר אור למערכת. אז זה מה שאנחנו עושים פה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו שאני אמרתי בטוח באחד המפגשים, שאם לוקחים מוח בסטרס, בצילומים, יש צילומים כאלה, שראו איך נראה מוח בסטרס ואיך נראה מוח שאנחנו מאוזנים ושהכל בסדר בגדול, אז זה מוח אחר לגמרי. המוח בסטרס הוא מוח מקובץ יותר, והוא חשוך יותר, כי אנחנו חשמל. והמוח, כשאנחנו נמצאים במצב שאנחנו סבבה ובסדר, אז יש יותר אור והמוח יותר גדול. אוקיי? אז בסך הכל, זה מה שאנחנו עושים פה. אנחנו תורמים לשחרור של הסטרס מהחיים שלנו, ובהדרגה יש יותר ויותר אור, יותר ויותר זרימה, יותר ויותר דברים שעובדים לנו בחיים. אוקיי? עכשיו, אנחנו פה במפגש שלנו, במפגש של ליצור יש מאין. אנחנו אומרים, ההנחת יסוד היא, שאם אנחנו נלך אל הבעיות שלנו, ונסיק מסקנות מהבעיות שיש לנו, על מה שיהיה בהמשך, אנחנו נקבל יש מאותו, מאותו נקבל עוד מהבעיה. אנחנו פה במפגשים האלה, וזה בכלל המאסטר טאפינג, אני מדברת על המאסטר טאפינג, כל השיטות עובדות על המקומות האלה, אני מדברת על מאסטר טאפינג, אנחנו במאסטר טאפינג בעצם בבסיס של העניין הזה, זה שאנחנו הולכים בעצם אל אותם חלקים במוח, שיודעים ליצור מהמקום שעוד לא יצר, לא מבסיס הנתונים של ההיסטוריה שלי, של מה שאני כבר חוויתי ועשיתי, ונמצא במאגר הנתונים, אלא אנחנו הולכים אל אותו מקום שאנחנו יוצרים מציאות חדשה שהיא עוד לא הייתה. אנחנו יוצרים יש מאין.
כן, לא עוד מאותו דבר, אלא לאותו מקום שאומר, אוקיי, יש בעיה, יש בעיה. בוודאי, אנחנו מכירים בזה שיש בעיה. וזה בסיס הנתונים שלי שיש בעיה. וכשאני הולכת לחולל שינוי, אני הולכת אל אותו מקום שמחבר אותי אל האין סוף אפשרויות שיש ביקום הזה, לאין סוף אפשרויות לריפוי, להשגת מטרות בכל תחום בחיים. מעצם זה ש... יש לי את הרצון, התבעתי אותו בעולם. הרצון שלי כבר הוא התביע כוונה. אז האפשרות קיימת. ואנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו מתעלמים, לא כי אנחנו בת יענה. אנחנו אומרים, בסדר, יש בעיה, אבל אני לא רוצה לראות את מה שהבעיה הזאת מייצרת עבורי ולהסיק ממנה על העתיד. אלא אני אומרת, יש בעיה, ברור לי מה כרגע קורה, אני הולכת אל המקום שבו דברים משתנים. זה בעצם הרעיון של מה שאנחנו עושים פה. בסדר? אז בואו נתחיל עם מים. עכשיו, אנחנו מבינים את זה בשכל, אבל המטרה היא שאנחנו יותר ויותר נתחבר לדבר הזה שהוא נקרא חוויה וידיעה פנימית של מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, שאני יודעת, שאני יושבת פה במפגשים האלה, ואני יודעת שזה נכון, שאני יודעת שהאפשרות הזאת קיימת עבורי. גם אם עדיין זה לא קורה, הידיעה הזאת היא חשובה, לא מהשכל כי איריס אומרת או מישהו אומר, אלא יש לי הבנה עמוקה וידיעה שאפשר ליצור יש מאין. אחרת לא היינו, כל דבר שהשגנו והוא לא היה קיים בחיים שלנו, השגנו אותו יש מאין. אוקיי, אז בואו, כולנו נמצאים במקום הזה שכל הזמן אנחנו יוצרים יש מאין. אנחנו פה עובדים על הדברים הכי כבדים בחיים שלנו. בסדר? אז אנחנו מתחילים מלמאה שלנו. המאה זה המיקוד, איזון והתחברות על משקל לחיים ועם כוונת ריפוי מלאה והשגת מטרות מלאה של 100% ריפוי והצלחה בדברים שאנחנו מטפלים בהם. מה שאני עושה, אתם עושים. יד מונחת על הבטן, לא זזה, מחליפים. אני עושה את הבדיקה של האיזון, יש איזון. אנחנו מכוונים את הריפוי למשהו הרבה יותר גדול מעבר לנו. ברור שאנחנו קודם כל, ואנחנו מכוונים את הריפוי חוץ מאשר לעצמנו, אנחנו מכוונים את הריפוי לכל החטופים, לכל המשפחות של החטופים, לכל כוחות הביטחון בכל הסוגים שלהם, לכולנו, לכל מי שנפגע באופן ישיר ועקיף מהטבח הזה, לכל מי שחי פה במדינת ישראל, לכל מי שחי בעולם הזה, הכל אחד, ואנחנו מכוונים את הריפוי גם לאותם, לחיות ולצמחים ולדומם, הכל אחד, לאדמה הזאת שאנחנו מקבלים ממנה את האנרגיה שלנו של החיים, לשמש, לכוכבים, לאוויר, לכל מה, לחמצן שאנחנו מקבלים, לצמחים, לכל דבר שנמצא פה. הכל אחד, אוקיי? הכל אחד. ועכשיו אנחנו נתכוון אל הנושאים הספציפיים שלנו. אז אנחנו קודם כל מכבדים לבגדול, לכל המצב הזה, הקטסטרופלי הזה שאנחנו כולנו נמצאים בו מהשבעה באוקטובר, אז אנחנו מכבדים את הריפוי שלנו פה למצב הזה ולכל מי שמעורב בזה, ממש על הדבר הספציפי הזה, עם כל המלחמה שיכולה, וכל האיום של אולי על סף, אני אומרת דברים שפשוט אומרים אותם, שעל סף מלחמת עולם שלישית אולי, כי בכל העולם יש בלאדם. אנחנו מכוונים לריפוי, וככל שיותר מאיתנו יכוונו לריפוי, אז אנחנו נשפיע את זה במעגלים גדולים יותר. אוקיי? אז אנחנו נתמקד בריפוי הזה, ועכשיו נשים את הפוקוס על עצמנו, על אותו מקום בנו, הכאוס, שלנו. יש לנו בחוץ כאוס, ואמרנו שהבחוץ משקף את הכאוס הפנימי שלנו. כדי שהאסון הזה ושכל מה שאנחנו חווים בכלל יקרה, אנחנו יודעים שמחשבה מייצרת מציאות.
ומחשבות, מחשבות של רבים יוצרות מציאות לרבים. המחשבות הקטנות שלנו והספציפיות והקונקרטיות שלנו משפיעות יותר על העולם הקטן שלנו. אבל מחשבות שהרבה חושבים לאורך זמן מייצרות מציאות שהרבה חווים אותה, שנראית אותו דבר כמעט עבור כולנו. אוקיי? אז אנחנו לוקחים אחריות על המקום הזה, ואנחנו אומרים, הכאוס הזה שאנחנו רואים עכשיו, המלחמה הזאת, הטבח הזה, הגיהנום הזה, כל הדבר הזה. הבחוץ הזה הוא אצלנו. אני רוצה שכל אחד מכם יחפש עכשיו תחום בחיים שלו שהוא במלחמה, שהוא בשנאה, שהוא בכאב גדול, שהוא מרגיש חטוף על ידי המציאות. אנחנו לא מדברים על מה שקרה שם, אוקיי? שהוא מרגיש דברים שהוא בחוויה שלו הם מלחמה קשה וכאב גדול. אוקיי? תבחרו משהו אחד כזה. וכמובן שהדבר הזה צריך להיות ברמה של 10, 9, 10. אנחנו רוצים משהו שהוא מפעיל אותנו מאוד חזק. לא לקחת איזה משהו שברמה של קצת. קחו משהו כבד. בכל תחום בחיים, זה לא משנה. זוגיות, עבודה, כסף, מימוש, מערכות יחסים, ילדים, לא משנה מה. הילד, האימא, האבא, זה לא חשוב. המשהו הזה שמפעיל אתכם. אוקיי? תעצמו עיניים ותראו את הבעיה הזאת. ושימו לב לרקע שלה. פחות לפרטים, יותר לרקע. מה הרקע שאתם רואים מול העיניים כשאתם עכשיו מדמיינים את הבעיה? אם זה תמונה, מה הרקע שלה? אירי, סליחה על השאלה, את אומרת תחום, תחום זה משהו רחב יחסית, כאילו את, זה בסדר, כרגע את רוצה שנתמקד באיזשהו, או שבמשהו לא, ספציפי? לא, משהו, לא, לא, בעיה ספציפית שבתחום כלשהו בחיים. נגיד שזה זוגיות, אוקיי? לא, את אמרת קחו תחום, אז תחום זה דבר רגע, רחב. אז אני אסביר, את שואלת, אני מסבירה. אמרתי שתתמקדו בתחום מסוים, אז התכוונתי ולא אמרתי, משהו בתוך התחום הזה, אם יש עניין של זוגיות נגיד, אז זה לא זוגיות באופן כללי, אלא אותו משהו שהוא עכשיו מפעיל אותי מאוד חזק. אם זה עבודה או מערכות יחסים, לא משנה מה. התחום שאתם מתמקדים בו, תהיו ספציפיים וקונקרטיים מאוד. לגבי מה שמדובר. אוקיי, אז הנה, כותבת רחל ניר, היא רואה רקע של קורי עכביש. אז פשוט תעצמו עיניים ותראו את הרקע. זה כל מה שאני מבקשת. פחות הפרטים מעניינים. עוד רגע, נסבור פה מיקרופונים פתוחים גם. יפה, אז כל אחד ירשום, אתם יכולים לרשום, גם זה יהיה נחמד שתרשמו כמו רחל, תרשמו בצ'אט את הרקע שאתם רואים. כי אנחנו אחרי זה נרצה לראות מה קורה לרקע הזה. אוקיי, איזה יופי, איזה יופי. אז כתבה נאווה דלתות סגורות, אני כתבתי שחור, אפור, לי כתבה להבות אש ושריפות, סיגלית כתבה שחור, טלי כתבה רקע לכאורה פסטורלי, אבל טלי, רקע פסטורלי, איך זה מסתדר עם, עם משהו שהוא כאוס? אז נבדוק את זה. אבל יכול להיות, זה גם בסדר, שהפסטורלי אולי אומר משהו. בואו תכתבו, אם יש עוד פה שיכולים לכתוב על הרקע, נו, נו ביטוי לתחושה, למראה הזה. זה הכל בדמיון. אוקיי.
עכשיו תעצמו עיניים ואנחנו נעשה סריקה מהירה, אני אעשה סריקה על תחושות הגוף בהנחיה מסודרת, ותתמקדו כל פעם באזור שאני מבקשת להתמקד בו, אוקיי? אבל לפני כן, אם יש איזשהו כאב, אם יש איזשהו כאב, ושהוא ברור לכם, תכתבו אותו עכשיו, כאב גופני. כל דבר שאתם מרגישים במודע, תכתבו אותו עכשיו. ותדרגו אותו. בינתיים אני רואה שחגית כתבה, מה כתבה חגית? רק מה? שערה אפורה. ליה כתבה תמונה נתקעה קפואה. איזה יופי. מדהים, כל אחד והדמיון שלו, מדהים. אוקיי, עכשיו תעצמו עיניים, ואני אנחה אתכם בצורה יותר שיטתית, מסודרת, מהראש עד כפות הרגליים. אז בואו תתמקדו בראש, רק בראש, ותראו אם משהו לא נוח לכם. תתמקדו עכשיו בבקשה בפנים, אתם יכולים גם לעשות קצת, לשחק קצת מימיקה, ועוד בפנים, לנסות להרגיש עם משהו תפוס, בתוך הפה גם עם משהו כואב. תרדו על הגרון, תבלעו את הרוק, תרגישו עם משהו תקוע שם, תזיזו את הראש מצד לצד, קדימה ואחורה, ותראו עם משהו בצוואר תפוס, כואב. וככה זה גם הזדמנות להפעיל את הגוף שלנו. בואו נרים את הכתפיים ונזרוק אותם, תראו אם יש איזשהו מתח או כאב בכתפיים. תרדו אל החזה, אל הבטן. כל אי נוחות, אם יש, תכתבו. גב, עליון, שכמות, גב אמצעי, גב תחתון, מותניים. העכוז, החלק הקדמי של האגן, הרגליים, כפות הרגליים. אם יש משהו לא נוח, תכתבי. אוקיי. לא יודעת אם אמרתי ידיים, אז שימו גם, תבדקו את הידיים, כמובן. יופי, אוקיי. אז עכשיו אנחנו עכשיו נלך ונעשה טיפול, את המאסטר טאפי, לרקע הזה שאתם ראיתם. אוקיי, רק על הרקע. אז תבדו כולם שיש לכם רקע. מי שעוד לא ראה, תעצמו עיניים, תזכרו בבעיה שלכם ותראו פשוט רקע, זה הכל. לא צריך פה דמיון גדול. אז עכשיו הנושא שלנו, רק רגע, הנושא שלנו עכשיו יהיה, אני פשוט מגדילה את התמונה גם לטובת, גם לטובת ההקלטה. עכשיו אני רואה כמה שיש שם, נו, ערפל של משהו עם האורטו, נחשב. אוקיי. צריכה להביא לפה מומחה לתאורה. יופי. אז אנחנו הולכים לאתר את האיבר הראשון שמעורב, הנושא שלנו עכשיו זה הרקע. הרקע, אוקיי? אז תבדו שיש לכם רקע. הרקע הזה קשור כמובן גם לבעיה. אני בודקת שוב איזון? יש. אני בודקת, האיבר הראשון שמעורב בסיפור הזה באיזה צד הוא נמצא, ימין לא. אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, כן. עד חמש לא, עד שבע לא, שמונה, תשע, עמוד שדרה גבי. אנחנו עובדים על המכנה המשותף, אנחנו כולנו גוף אחד, אוקיי? כל מה שאנחנו מוצאים פה קשור לכולנו. כולנו גוף אחד, והטיפול עובד על הכל כיחידה אחת כגוף אחד, ועל כל אחד מאיתנו לחוד על הדברים שנוגעים לחייו. עד 11 לא, עד 16 לא, עד 19 לא, 20 כן, חוליה או עצב L4, זה העצבים, האלים
מעצבבים, אתם נמצאים בשקע של הגב ומעצבבים את ה, בעיקר את הרגליים, אוקיי? חוליה לא, אז זה עצב. עצב אל ארבע, הטיפוף מתחת לעצמות הבריח. תדרים, כן. צד ימין, לא, אז זה שמאל. עד 29, לא. עד 34, כן. עד 32, לא. 33. וולנט. זה התדר. לא, אני אקטין טיפה. אוקיי. צד ימין, כן. עד 3, כן. 1, 2. 2, רק רגע. 2 זה רגישות, לוחסן, פגיעות גבוהה. אני בודקת מה מדויק יותר, רגישות או פגיעות גבוהה. רגישות לא, פגיעות גבוהה. אנחנו בודקים של מי הפגיעות הגבוהה, שלנו או של מישהו אחר. שלנו לא, של מישהו אחר. של המישהו הזה, האחרים, זה המישהו, זה מישוהים שמעורבים בסיפור הזה. זה מתחבר לכם? מסתדר? אני רואה שמירי מהנהנת. מי עוד מהנהן שכן? איריס, אני נראה לי פספסתי, היה לי משהו שפספסתי את הדברים הראשונים שהיו. מה זה הדברים הראשונים שהיו? אמרתי. היה עוד משהו שתופפתם? אמרנו, עוד לא תופפנו. אמרנו אוקיי. שהנושא זה הרקע, את ברקע את היית בנושא הרקע? לא, אני ממש, היה לי אינטרנט עד שהתחלת את ה, כאילו כשדיברת על הכוונה, על כולם וכל זה, ואז... זאת רחוקה. אז אנחנו עכשיו רק אמרנו לחשוב על בעיה, כן. שהיא כאוס בחיים שלנו, שהיא כמו, יש לנו בחוץ מלחמה, אוקיי? בחוץ יש מלחמה, יש לנו מלחמה פנימית גם שלנו, בחוץ הוא גם בפנים. אז למצוא איזשהו תחום בחיים שיש בו מלחמה פנימית, משהו שהוא כעס, פחד, כאב, לא משנה מה. אוקיי? אבל משהו נושא קונקרטי וספציפי. זאת אומרת, אם זה, כמו שאמרתי קודם, זוגיות, אז משהו ספציפי בזוגיות. אם זה עבודה, או אם זה בריאות, או לא משנה מה. בסדר? ואמרתי לראות רקע, לדמיין את הבעיה, ולראות איזה רקע אני רואה מול העיניים, ועכשיו אנחנו עושים את הטיפוף על הרקע. אז אני רואה, כבר אני רואה שיש פה תגובות, רחל ניר כתבה שזה מדויק, גם בגוף הפיזי, היא כתבה שכן, ו... אורלי כתבה שכן, ובקיצור זה כן, ואני אומרת גם שכן, כאילו גם מהמקום שלי, בואו נתופף. מתחת לעצמות הבריח, פגיעות גבוהה בעצב אל, סליחה, בעצב אל ארבע, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. בודקת. אם יש לנו תדר נוסף לשחרר שם, לא. אני בודקת אם אנחנו מחפשים איבר נוסף עבור הרקע הזה שראינו. מראה לי שלא. אז אולי משהו ברקע קצת השתנה. אז בואו נראה, תעצמו עיניים, בואו כולנו נעצום עיניים. כל אחד תראו איזה רקע אתם רואים עכשיו לבעיה. מישהו מוכן לשתף? רחל כותבת שלא השתנה. מישהו שכן השתנה יכול... אני חושבת שאצלי זה היה, כאילו ראיתי צבע פשוט, אז אני חושבת שזה היה שחור וזה השתנה לכחול. יפה. צבע, מי שראה צבע, צבע. אבל היו פה המון דברים, אז אני אשמח... אבל בואו נראה. לי היה, אני הרגשתי ממש, והבטן שלי עושה ספירלות כאלה, זה היה ברמה של 10, ועכשיו זה ברמה של 2-3. וואו. וואו. ולי... עכשיו שאני מדברת זה חוזר, אבל... אנחנו תכף. לי כותבת שזה השתנה מלהבות לרקע לבן,
אילן כותב, אצלי היה תכלת והשתנה לכתום. אצלי היה אפור שחור והשתנה לוורוד. אני לא יודעת מאיפה פתאום האופטימיות הזאת, אבל זה הצבע שראיתי איך שעצמתי את העיניים. אז אני לא מתווכחת עם זה, אכפת לי ליהנות מזה. אבל בואו נראה אם צריך עכשיו, הנה, סיגלית כותבת משחור לשחור כחלחל, אבל תראו, השינויים האלה הם שינויים רגשיים. הם לא באים מהאוויר, כלום לא ישתנה אם לא משתנה משהו רגשי, אוקיי? בגלל זה אני גם בודקת את זה. אז בואו נראה אם צריך כרגע לעשות עוד משהו לטובת הרקע. אז מראה לי שלא. אז הכל בסדר. אז עכשיו אנחנו ממשיכות לעבוד, לטפל בבעיה עצמה. כי יש לנו פה בעיה. כולנו פה עם עניין, אני מניחה שלא כתבתם פה דברים קטנים, כתבתם משהו גדול מאוד, נכון? אז אנחנו ממשיכים עם הנושא הזה עכשיו, ואז אנחנו נחזור אל הרקע ונראה מה קורה איתו. אבל תראו מה זה טיפוף אחד ומה שהוא השתנה. אבל לא סתם טיפוף, זה טיפוף שהוא ממוקד איתור איבר ואיתור הרגש או הטנדר, לא משנה במקרה הזה, המדויק. בודקת. ואנחנו עכשיו ממשיכים עם הבעיה, ממשיכות ממשיכים. צד ימין לא, אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי לא, אז זה תחתון, עד חמש כן, עד שלוש כן, אחת לא, שתיים לא, מערכת השתן. יש לנו שלושה סעיפים, אחד לא, שתיים כן, שלפוחית השתן, טיפוף, תחילת הגבות, שתי אצבעות, כל צד. תדרים לא, מחשבות כן. יש לנו שמונה דפים, עד ארבע לא, עד שש כן, חמש לא, אז זה שש. טור א' לא, אז זה ב', עד 16 כן, עד שמונה כן, עד ארבע לא, עד שש לא, שבע כן, נמאס לו להילחם, או לא. נמאס לו להילחם? כן, נמאס לו להילחם. לנו? לא. לאחרים שמעורבים בסיפור שלנו, זה מסתדר לכם? לא, דווקא לי נמאס להילחם. בטוח שגם לך נמאס להילחם, אבל זה, תחפשי את זה מהצד דווקא האחר. כי מה ש... אין לי מושג, אני לא יכולה לדעת. מה שאנחנו מקבלים פה, זה שנמאס לך להילחם, רות, כן. אם זה קשור למה שעכשיו אנחנו מצאנו, לא. אז תחפשי איך זה קשור לאחרים שמעורבים בסיפור הזה. בחוויה שלנו, זה לא שהם חושבים ככה. בחוויה שלנו נמאס להם, לא לה, להם להילחם. אצלי זה ממש מתאים. אצלי זה מיליון. מה? אני אומרת בבעיה שלי, מי שמעורב שם ממש מתאים, שנמאס להילחם. יפה. אוקיי, אני עובדת שלילי. כן. למה זה שלילי? כאילו איפה, למה אני רוצה להוציא, אם נמאס לו להילחם, למה זה לא טוב? כאילו מלחמה היא לא טובה. נכון, אבל זה מעיד על מצוקה, לא? שלא נמאס להילחם? לא. כי המקום של הנמאס, זה מעיד על זה שיש פה בעיה. זה לא, נמאס לי להילחם, יאללה, אני מוותר ואני הולך והכל בסדר. אוקיי? לא. זה כאילו, יש פה איזשהו עניין שהוא קצר. אז כשאנחנו מתופפים על זה, אנחנו מאפשרים... סוג של הרמת ידיים. מה? סוג של הרמת ידיים. או הרמת ידיים, או משהו אחר, אנחנו לא יודעים. אבל זה, אני יכולה לומר לכם, אני מתופפת בשביל האחיין שלי שנמצא בתוך עזה, אלוהים יעזור. פחד אלוהים. אז כל דבר פה שיצא, זה יצא מיליון דולר. אז אם נמאס לו להילחם, אם ישאלו אותו, הוא יגיד שלא, שצריך להיות שם. אבל זה לא המקום, זה לא שאנחנו הולכים לרמת התת מודע. בתת מודע בטוח שנמאס. ברמת המודע צריך להילחם, צריך זה, אבל ברמת התת מודע בטוח שיש לו מקום כזה. אבל זה לא משנה, זה במקרה יוצא זה. זה לא משנה, אצל כל אחד זה יתאים למה שמדובר, ויש פה הרבה שמרגישים את זה. אוקיי, זה נכון לגבי כולם, יש כאלה שיזהו ויש כאלה שלא. בואו נתופף. פה.
עכשיו דרך אגב, כי קיבלנו שלפוחית השתן, אז אנחנו מדברים פה על מרחב מסוים, מרחב, אוקיי? טריטוריה. טריטוריה יכולה להיות טריטוריה של בית, יכולה להיות טריטוריה של שטח, יכולה להיות טריטוריה של הבעיה שאנחנו מדברים עליה, הטריטוריה שיכולה להיות טריטוריה זוגית, אוקיי? של מערכת יחסית. בהקשר לנושא הזה, בתוך הסיפור הזה, של הטריטוריה הזאת שקשורה לנושא הזה, זה כל אחד ממה שיצא לו. בסדר? זה לא צריך להיות בהכרח טריטוריה פיזית. בואו נתופל. נמאס לו להילחם בשלפוחית השתן, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. ובואו תעצמו עיניים ותחשבו, תזכרו מהבעיה ותראו את הרקע, איזה רקע, מה שיוצא לכם. זה בכלל לא משנה מה היה קודם, מה עולה לכם עכשיו. יש מישהו? מי רוצה לשתף? היה חור גדול. מה היה לך? היה חור גדול. כן. ועכשיו זה כזה עמום. כן. נהדר. מי עוד רוצה לשתף? זה הפך ללבן. והשחור ואז כחול ואז לבן. וואו. מי עוד רוצה לשתף? אתם מבינים את המשמעות של הדבר הזה? תמר, מה קורה עם הבטן שלך? אמרת כל השערה, מה היה שם? כן, בסדר, בסדר. יותר טוב? כן. אוקיי, יפה. אז אתם מוזמנים גם לכתוב לגבי הרקע. אז הנה, רחל כותבת קורי הקביש רחוקים ועם חורים גדולים. אוקיי, יפה? עד שהם יעלמו. יש עוד מישהו שכתב רקע יותר כחול, כותבת סיגלית. אני משתפת כי זה חשוב, זה חשוב. שכולם... אני יכולה לומר? בטח. לי היה רקע של הגורמת למלחמה, והיא פשוט נעלמה עכשיו. לא הבנתי, הרקע מה היה? הייתה תמונה של הגורמת למלחמה שלי, והיא נעלמה. והיא נעלמה? כן. איזה יופי, מקסים. זה מעיד על יותר ויותר שחרור ורוגע. אוקיי? יופי. ממשיכים. ממשיכים וממשיכות. אנחנו ממשיכים עם אותו נושא. אני בודקת אם יש מחשבה נוספת בשלפוחית השתן. בהקשר לעניין שלנו, לא. אז הולכים לאתר את האיבר הבא. צד ימין לא, אז זה שמאל. פלג גוף אמצעי לא, אז זה תחתון עד 5, כן, עד 3, לא. 4, כן, מערכת העיכול. אבל באזור של פלג גוף תחתון, אז זה מתייחס רק למעי הגס. המעי הגס נמצא גם בבטן, אבל זה מתייחס לסוף המעי הגס, לחלחולת ולפי הטבעת. אני בודקת אם זה חלחולת, כן. אוקיי. אני בודקת עוד משהו. רק רגע, תכף אני אבדוק את זה איתכם, נראה. תדרים, כן. צד ימין, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, כן. קלמטיס. אוקיי, בואו נראה מה מדויק לנו, לכולנו ביחד ולכל אחד לחוד. צד ימין, לא. אז שמאל עד 4, לא. 5, לא. 6, כן. הרואה בינו נראה, לא. כמו גז שמתעדה. אוקיי? משהו שמתעדה, אין אותו. אוקיי? נעלם, מתעדה. אני בודקת. קודם כל, אם זה קשור אלינו, לא. זה אנחנו הגז שמתעדה, לא. זה האחר. אוקיי? אני בודקת עם החלחולת. החלחולת, התפקיד שלה, זה להחזיק את הפסולת
אוקיי? שיוצאת לנו מהגוף, להחזיק אותה כזה, המקום שמחזיק. שאנחנו יכולים, אוקיי, כשהמצב מאוזן, מחזיק, הכל בסדר. מחזיק, ואז עם שליטה אנחנו יכולים לשפר את זה. אבל אנחנו עכשיו מדברים על מצב שהוא לא מאוזן, אז אני בודקת אם מדובר. עכשיו, מה שתי האפשרויות הלא מאוזנות? זה או עצירות או שלשול, נכון? אנחנו מדברים על רגשי לגמרי. אני בודקת אם בהקשר לנושא הזה מדובר על עצירות, לא, על שלשול. זאת אומרת, משהו בנו, כי זה שלנו המיידס, משהו בנו שלא מחזיק, משהו בנו, זה מעיד על חרדה, משהו בנו שלא מצליח להחזיק את הדבר הזה, וזה פשוט בלי שליטה. כל מי זה שאנחנו מדברים על החלחולת בהקשר הזה. ועכשיו, כמו גז שמתעדה בהקשר לאחרים. מסתדר לכם? זה מסתדר לכם עם העניין שלכם? אוקיי, גם אם לא. לי זה מאוד מדויק, אני בטוחה שזה עניינה בכותבת, שזה מאוד נכון. המשהו הזה אולי חמקמק, אולי נעלם, המשהו הזה אולי שאי אפשר לתפוס אותו, תנסו לראות איך זה קשור. לא מחזיק לאורך זמן, את אומרת מתעדה, זה אצלי זה לא מחזיק לאורך זמן, וההקשר של הבעיה היא. כן. אז אם הוא לא מחזיק לאורך זמן, זה פשוט הוא איננו. זה כאילו, הוא כאילו ישנו בעינינו. אוקיי? בגלל זה אני אומרת, כל אחד צריך את הניואנסים לראות איפה זה יכול להתאים אצלו. אוקיי? גל כותבת שאין לי אחרים בסיפור, רק מצב, אני בודקת, אז זה לא. גם כנראה, גם כשמדובר במצב, זה קשור גם באחרים, שאולי את לא יודעת לשים את האצבע מי הם האחרים, ונו, אז כותבת אורית שזה מדויק להפליא, רק רגע, כותבת תליה שזה מאוד מדויק, אוקיי. בואו נתופל. חלחולת, זה פה, אוקיי? בין האגודל, רק רגע, בין האגודל והאצבע, אוקיי? עם ארבע אצבעות אנחנו פשוט בהמשך של ה-V, ואז אנחנו מכסים את המקום. בואו נתופף. כמו גז שמתעדה בחלחולת, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מן. בודקת אם יש תדר נוסף בחלחולת, לא. אז שוב אנחנו נעצום עיניים, ושוב נראה את הרקע. הרקע הוא בעצם המדד שלנו לשינוי, חוץ מהתחושות הרופניות. תעצמו עיניים ותגידו לי איזה רקע אתם רואים עכשיו, באוטומט. מישהו, מישהי, רוצים לשתף? יעל כותבת דוגמה של עיגולים, מה היה קודם? תגידו מה היה קודם, כי אני לא יכולה לזכור. מה היה קודם ומה עכשיו? מישהו רוצה לשתף? אוקיי. יעל כותבת שהיה חול ועכשיו זה עיגולים. אני חושבת שאצלי זה השתנה לשקוף. וואו. שחור, לבן, שקוף. וואו. אצלי היה שחור אפור, ואז נהיה ורוד, אבל זה היה כנראה ורוד מסטיק, כי עכשיו הוורוד שאני רואה הוא ורוד הרבה הרבה יותר בהיר, למשל. Okay? כשלכאורה בכלל אין סיבה אפילו שיהיה רקע כזה לאור הדאגה הזאת, אבל בכל זאת משהו בתודעה משתנה וזה טוב לכולנו. מה עוד יש פה? רחל כותבת, הרקע הפך מאפור ללבן, עדיין יש קורי עכביש מטושטשים, אבל זה כבר לבן ולא אפור. יפה. אז בואו תוך כדי, סליחה, תבדקו את התחושות הגופניות. כי גם זה מדד. סיגלית כותבת שהשתנה מכחול, מה זה היה? פספסתי? מכחול לאפור.
כן, זה לא אומר שאפור הוא צבע לא טוב, בהקשר לכל אחד, יכול להיות שהאפור הוא יותר טוב מהכחול. אילן כותב, היה תכלת, השתנה לכתום וחזר לתכלת ועכשיו צהוב. איזה יופי, שינויים בעבודה. תחושות גופניות השתנו אצל מישהו? מישהו רוצים לשתף? מה, אם היה איזשהו כאב, אי נוחות? יש שינוי? תמר כותבת, הראש כבד, היה שש, היה שבע, אוקיי. ראש כבד ירד משש לשתיים, לי כותבת, תחושות גופניות השתפרו, רחל כותבת, הצוואר יותר משוחרר, מירי כותבת שהייתה סחרחורת והיא עברה, נורית כותבת, מתח בכתפיים ירד משמונה לאפס, יעל כותבת, הופיע לחץ בחזה שלא היה קודם, יכול להיות שזה אני בודקת, אצל יעל, שהופיע לה פתאום לחץ, אם זה משבר ריפוי נקודתי עכשיו, וזה מראה שכן, זאת אומרת יעל, שדווקא זה מעיד יותר על ריפוי ולא על בעיה. משהו כנראה השתחרר, ולפעמים פתאום נראה קפיצה, וזה יכול להיות שתוך כמה שניות הלחץ הזה ייעלם, תעדכני אותנו. סיגלית כותבת שהבטן פחות כואבת. נהדר, איזה יופי, אנחנו ממשיכים. אתם רואים, בלי כדורים. אצלי גם ירד, גם כאב בשכמה שהיה לי, מסביב 4, ירד שבט של 0, וגם במפרק של האגודל, כואב לי כבר כמה, זה, זאת אומרת, אמנם הוא לא היה גבוה עכשיו, אבל הוא הוא היה 2. אוקיי, וכמה הוא עכשיו? בגדול, 0. 0. אתם מבינים? כשאנחנו אומרים, זה היה מעט וקצת, אנחנו צריכים להתרגל, לחיות עם 0 כאבים. כאילו, אנחנו לא אמורים להסכים לחיות עם, אפילו לא עם חצי. בסדר, אם אין ברירה, אין ברירה. אבל יש לכם, אני לא מדברת על המדיטאפרים פה, שיש להם את המאסטר טאפינג, אבל לכולנו יש גם את הצ'קרה טאפינג. אוקיי? וזה כל אחד יכול לעשות לעצמו, וכל אחד מומלץ ללמד אחרים לעשות צ'קרה טאפינג. אוקיי? היום סיפרה לי חברה, אוקיי? סיפרה לי חברה שלימדתי אותה את הצ'קרה טאפינג. היא מטפלת. היא סיפרה, תקשיבו קטע, היא סיפרה לי שלקוחה שלה, מצאו לה ציסטה. ציסטה בגודל של 17, לא זוכרת אם היא סנטימטרים או בטוח שלא מטרים, אולי מילימטרים, סנטימטרים, אני לא מבינה בזה, אוקיי? רגע, מצאו לה. ואז הרופא נשים, תקשיבו, הרופא נשים אמר, תקשיבי, כאילו, זה גדול, ואני ממליץ לך, אנחנו מדברים על בחורה בשנות ה-40, אני ממליץ לך, תקשיבו טוב, להוציא את הרחם. בפשטות. אז זה נראה כאילו לא טוב וזה, ואני ממליץ לך להוציא את הרחם. אז החברה שלי אמרה לה, בשום פנים באופן, את לא מוציאה שום דבר, ותלכי גם לסקנד אופיניאן, ועד שתלכי לסקנד אופיניאן, בינתיים תעשי צ'קרה טאפינג. והיא לימדה אותה לעשות את הצ'קרה טאפינג, שאתם יודעים. בחורה שאין לה מושג על טאפינג כלום, אין לה, לא יודעת כלום. לימדה אותה, אמרה לה, תעשי הרבה צ'קרה טאפינג, היא עשה את צ'קרה טאפינג, ירד לה, תקשיבו טוב, ירד לה מ-17 ל-15. זה כאילו היה 17 על איזשהו, על משהו, וזה ירד ל-15 על משהו, זאת אומרת, בשני המספרים זה ירד. ואז היא הלכה, ואז היא גם הלכה ועשתה second opinion, היא הלכה ועשתה second opinion, והרופאה שהיא הלכה אליה אמרה לה, מה פתאום להוציא את הרחם, גם לא צריך ניתוח, נכניס לך סך הכל לכניסה עם חור, אתם יודעים איך זה, נכנסים עם זה שני מחטים, לקחה לה ביופסיה, אמרה לה זה גם נראה בסדר גמור, וגם אם זה לא יהיה בסדר, גם בדרך הזאת אנחנו נעשה את הטיפול. אז קודם כל,
בשביל ככה שנבין, כאילו, קצת פרופורציות, שלא למהר להוציא, כי אם ממליצים לנו להוציא איברים, אז תשתדלו לא להוציא איברים, כי אנחנו צריכים כל איבר שלנו. בואו, כל איבר אנחנו צריכים. הדבר אבל שרציתי להדגיש אותו פה, זה את הצ'קרה טאפינג. הפשוט הזה, ביוריד הציסטה מ-17 משהו ל-15 משהו, אוקיי? אז והיא ממשיכה לעשות, זה היא סיפרה לי רק היום החברה, הדבר הזה. אוקיי. חברה שהיא קולגה. אוקיי, בואו ניקח מים. אז תעשו על כל נושא שמדריד אתכם בחיים. כל מתח, כל לחץ, כל כאב, כל אתגר. תעשו צ'קרה טאפינג. תבחרו מספר, תעשו את התהליך. תעשו כמה סבבים שאתם משפרים לעצמכם את המצב, ותלמדו את האחרים לעשות את זה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אני בודקת רק איזה איבר זה היה, אני כבר לא זוכרת איזה איבר זה היה, שטופפנו. חלחולת. חלחולת. נכון. אז אין לנו עוד איבר בחלחולת, עוד תדר בחלחולת, אז אני בודקת. מה האיבר הבא? צד ימין לא, אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, כן. עד חמש לא, עד שבע כן, שש כן, בטן. עד 10 כן, עד 5 לא, עד 8 כן, 6, 7, לבלב. רואים שכתוב פה לבלב וכתוב הורמונלי, ובמערכת העיכול כתוב לבלב וכתוב עיכול, אוקיי? זה אותו לבלב. רק של הלבלב יש גם תפקיד במערכת ההורמונלית וגם תפקיד במערכת העיכול. אז אנחנו מתייחסים ללבלב בהקשר להורמונים, בהקשר ל... סוכה, אוקיי? לאינסולין ולסוכה. סליחה, קוברת אמר. תדרים, כן. צד ימין, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, כן. 16, לא, אז זה 17. נגדיל. 17. צד ימין, לא, אז זה שמאל, עד 2, לא, 3, כן. להתעייף מהמחשבה על המטלה. אני בודקת אם זה שלנו, לא, של האחר. מסתדר לכם? זה תדר שמדבר בכלל על דחיינות, אבל במקרה הזה זה כאילו, המחשבה כבר מעייפת. אז בגלל זה גם לא נעשה דברים. נאבה כותבת שלי, לא נאבה, זה לא שלך. מה ששלנו, גם אם זה קשור אלינו, אבל זה לא פה, אוקיי? אז תהיו יצירתיים ותראו איך זה קשור אל האחר בהקשר לבעיה הזאת. אז זו. זה שוב, זה עדיין, זה מאוד מתאים לי. מה? זה שוב חוזר על עצמו, זה מאוד מתאים לי. אוקיי, בסדר. אפילו שזה מתאים לך, זה לא אומר שזה זה. Okay. עכשיו אנחנו, תראו, אנחנו מדברים על הבלב, אוקיי? Okay? על הבלב הוא מפריש אינסולין, אוקיי? Okay? בואו ננסה לראות את ההיגיון של זה. על הבלב מפריש אינסולין. והאינסולין, המטרה שלו זה להעביר את הסוכר, ושלא תחשבו שאני איזה מורה לביולוגיה ומבינה הרבה, אני מבינה ברמה מאוד מינימלית את הדברים, כאילו אני, זה רק הדברים שאני יכולה לדבר עליהם, אני אדבר עליהם. אז על הבלב, הוא, זו בלוטה, אוקיי, שהיא מייצרת ומפרישה אינסולין, שהוא הורמון שהמטרה שלו לפנות את הסוכר שאנחנו מקבלים מהמזון, לפנות אותו, להעביר אותו אל התאים. דרך אגב, שאומרים על בן אדם שהוא חולה סכרת, אז העודף סוכר שלו, למרבה הצער, נמצא באדם ולא בתאים, ואז בגלל זה יש נמק, כי התאים עצמם לא מקבלים את זה, במקום שהסוכר יעבור אל התאים, הם נשארים בדם, ואז הם גורמים לכל הנזק. כי מי שצריך את הסוכר זה התאים, כי מזה הם בעצם מפיקים את האנרגיה. אז עכשיו רגע, עכשיו אני בודקת אם אנחנו מדברים על הלבלב, בהיפר-פי, בהקשר שלנו, אם זו כאילו בהיפר-פעילות או בתת-פעילות, אוקיי?
כמו בלוטת התריס, זאת אומרת, זו בלוטה, או שהיא עובדת יותר מדי, או שהיא עובדת פחות מדי. אז בואו נראה על מה מדובר פה. על היפר פעילות? לא. על תת פעילות, אוקיי? שימו לב, אז כשבן אדם, המחשבה מעייפת אותו, הגוף מגיב בהתאם, ואז הלבלב גם לא מייצר מספיק את הסוכר. כאילו בכל זה, אין את האנרגיה הזאת ואת כל העבודה הזאת. ומה קורה לבן אדם שהוא מלא בסוכר? אוקיי? אוקיי, בהתחלה כאילו יש אנרגיה של, כשאנחנו מלאים בסוכר, יש את ההיי הזה, ואז בום, אין לנו בכלל כוח לעשות שום דבר. זה בערך מה שקורה. אוקיי, אז בואו נתופף, בלבלב אנחנו מתופפים אצבנות על הברזל, לברזלים של החזייה. מתחת החזה, אוקיי. אוקיי, להתעייף מהמחשבה על המטלה, בלבלב, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועבור. בואו ניקח לגימת מים. תעצמו עיניים. איריס, היה לבלב בעיכול או בהורמונים? הורמונים, אבל זה לבלב. זה אותה נקודה טיפול. אוקיי. אז בואו עכשיו תעצמו עיניים ובואו נראה את הרקע. יש שינוי? מי רוצה לשתף? אילן כותב לי צהוב ללבן. מי עוד משתף? אתם יכולים לפתוח גם מיקרופון. יעל כותבת, העיגולים היו ריקים עכשיו מלאים, אבל יעל, את כתבת קודם, אבל היא לא אמרתי, יפה. יעל, כתבת קודם שהופיע לחץ בחזה שלא היה קודם. מה המצב שלו עכשיו? את יכולה לפתוח מיקרופון? עכשיו אני מרגישה את זה יותר באזור של הגב, באותו מקום, אבל מהאזור של הגב. אוקיי, אז אין לחץ כרגע בחזה? לא. יפה. זה, קודם כל, זה הלחץ הפך לכאב בחזה. כן. עכשיו אני מרגישה את זה יותר בכיוון מאחור, באותו מקום, אבל מאחורה. עכשיו יש לך כאב בחזה? כן, אבל האחורי, החזה האחורי. מה זה החזה האחורי? הגב. יש לנו צלעות, זה בתוך הצלעות. כן, אבל זה בגב. כן. אוקיי. יפה. אז זה שונה. משהו זה משהו אחר. אוקיי. כותבת, אני לא ראיתי קודם, שכותבת תליה, כאבים בבטן ובגרון ירדו מ-4 ל-0. ראוי לציון. אוקיי. השערה שכחה. מה? השערה שכחה? השערה שכחה, כן. נכון, חגית שכתבה נכון על שערות. סיגלית כותבת, מאפור לתחלת, אך יש פחד לשינוי הזה. אילן כותב, אגף התחתון הרבה פחות כואב. רשמתי אותו בתחושות הגופניות. תמר כותבת, נקודה עם מילה מסביב במקום ספירלה מסתובבת. עכשיו, עצם זה שמשהו משתנה זה מה שחשוב, אוקיי? יפה. בואו נמשיך. יפה. וואו. לי כותבת, היה מתח בכתפיים ברמה 10 וירד ל-0. ונמת, מה המשמעות? כמה טאפינג? נכון. אנחנו צריכים פה לעשות דברים, אבל כמה טאפינג יכול לשחרר דברים? לא צריך כדורים, ולא צריך לשחות, ולא צריך זה, אנחנו יכולים לעשות את הדברים בצורה טבעית, שגם משחררת את מהעומק, את הסיבות בכלל שדברים האלה נוצרו. אורית כותבת, הייתה שערה ובלגן עם הרבה רעש, עכשיו שקט ורגוע. וואו, איזה כיף. בואו נעשה עכשיו, על הנושא הזה, אנחנו נעשה עכשיו צ'קרה טאפינג, אוקיי? והמטרה שלי זה פשוט להטמיע בכם את הכלי הזה שהוא יהיה חלק בלתי נפרד מהשדרה שלכם. וזה כלי לכולם, זה לא לאנשי המקצוע, איזה שלומדים את המאסטר טאפינג, זה לכל אחד.
למבוגרים, לצעירים, לילדים, תלמדו אותו באמת פשוט כי הוא עובד. יפה. אז בואו נראה, אותו נושא שלכם, שלכם, שלי, כל אחד עם הנושא שלו, בואו תבחרו מספר, מ-0, מ-1, סליחה, מ-1 עד 38. אנחנו מתופפים. אנחנו עושים את זה בכל 4 גרסאות של הצ'קרה טאפינג. השלב הראשון תפעו, אוקיי? בחרתם מספר? ביחד. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון, אני וכולנו ביחד, אני וגופי בחוסן טבעי. סליחה, שכחתי את זה. סביב הטבור, הצ'קרות. שכחתי, זה האוטומט, שאנחנו לא במודעות, כן. אוקיי, שוב, אותו מספר. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון, מסביב לבטן, על כל הבטן. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, ביחד כולנו, באופן שלם, מלא ועמוק. מסביב לבין הגבות, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה, אני מזכירה על זה, זה הריפוי. אותו דבר בחיובי, אותו מספר. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון, מסביב לבטן, אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. יפה מאוד. תופפנו את זה, זה עשינו עכשיו את הצ'קרה טאפינג בתפיחות, בטאפינג. עכשיו אנחנו עושים את הצ'קרה טאפינג במגע, רק נוגעים, בשתי הידיים. Okay? תבחרו מספר, על אותו נושא, תבחרו מספר. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון, על כל הבטן להניח שתי הידיים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אותו מספר חיובי. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. יפה. אנחנו נעשה את זה עוד, עם עוד שתי ורסיות, אוקיי? ותשתמשו בוורסיות האלה לסירוגין איך שבא לכם. עכשיו אנחנו נעשה את זה עם ניסוי. יד אחת, מי שרוצה עם שתי ידיים, יכול עם שתי ידיים, אני עושה עם יד אחת. אבל אפשר גם יד, זה בסדר, ככה וככה. אוקיי. בוחרים מספר. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אותו מספר. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, סליחה, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. יפה. והדבר האחרון שאנחנו עושים, זה, עכשיו תראו, תבדקו כל אחד מה הכי כאילו עושה לו את זה. יש כאלה, וראינו את זה כבר במפרשים קודמים, שהתפיחות עושות להם את זה, טאפים, עושה את זה יותר, יש כאלה שהמגע, יש כאלה שהעיסוי ויש כאלה שהדמיון, וזה מה שאנחנו נעשה עכשיו את הדמיון. אז לא נוגעים בכלום, רק מדמיינים את, אנחנו אומרים את המשפטים, מדמיינים את האזור שאנחנו נוגעים בו, אוקיי? אוקיי, בוחרים מספר. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון, אני וגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני,
באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אותו מספר בחיובי. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. מעניין, מעניין, זה מעניין אותי. כל אחד, כשבדמיון עכשיו אתם עשיתם, מה אתם ראיתם את עצמכם עושים? מתופפים, נוגעים, או עושים עיסוי? רוצים לשתף? זה מעניין. מה, לאן לקחתם את זה בדמיון? כן, שירה. אני, בגלל שכשאמרת לדמיין, את אמרת פשוט לדמיין את האזור. אז גם דמיינתי רק את האזור, אבל הרגשתי כמו אנרגיה עושה העיגול. כאילו לא דמיינתי ויזואלית אותי נוגעת, פשוט הרגשתי בכל אנרגיית העיגול, ונגיד על הראש, אז ממש פתאום ראיתי אותו מלמעלה. אבל הרגשתי תנועה אנרגטית על כל אחד. זה בדיוק העניין, שכל אחד חווה את הדברים בצורה אחרת, זה מקסים. רחל כותבת תיפוף, לי כותבת תיפוף. מה עוד יש? היו עוד מישהו, יש עוד מישהו שרוצה לשתף מה ראיתם? עיסוי. עיסוי, יפה. אוקיי, אתם רואים? זה המוח שלנו עובד שונה. עכשיו יכול להיות שהיום אני חוויתי את זה בצורה מסוימת, ובפעם הקודמת בדמיון אני אראה את זה בצורה אחרת, והכל עובד. ויעל כותבת מגע. אוקיי? אז אין פה חוקים. כל האפשרויות פתוחות. נהדר. והיו לי המון פיוקים. נפלא. נפלא. אנחנו מבחינתנו יודעים שזו דרך ל... אולי את עייפה, אבל אם את לא עייפה, אז... לא, זה התחיל מאז שעשיתי. אל תהי פסימיסטית. לא, לא, אני לא פסימיסטית. אמרתי, אם את לא עייפה, זה שחרור. יש כאלה שיכולים להיות עייפים, אז כל המפגש אולי פיהקתם. אוקיי. יופי. אז בואו תסתכלו על רשימת התחושות. ותראו, אם מה שכתבתם, יש איזשהו שינוי משמעותי? מעבר למה שכבר כתבתם, יש עוד דברים שישנו בתחושות? ובואו נראה, בואו מה שנעשה עכשיו, נעשה את ההטמעה החיובי, ואז נחזור אל מה שהתחלנו, לרקע, ונראה מה קורה לרקע. אוקיי, יפה. אז אנחנו בהטמעה תדרים חיובי. מבודקת איזון? יש. צד ימין, לא, אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, כן, עד חמש, לא, עד שבע, לא, שמונה, כן, גב. עד שמונה, כן, עד ארבע, כן, עד שתיים, לא, שלוש, כן, שרירי הגב, אני בודקת אם זה בשני הצדדים, רק בימין או רק בשמאל, בשני הצדדים. קיצור, כל שרירי הגב הכוונה פה. אוקיי, מתחת לבית השחי, אנחנו מטופים, מתחת, זה לא בין זה, בית השחי, יורדים, אצל בנות, הסטריפ, הרצועה הזאת של החזייה, אצל בנים מקו מהפטמה, בקו אופקי, עד איפה שמגיעים. ואנחנו עושים את זה עם כל האצבעות. אוקיי. חוברת אמר, תדרים חיוביים, אני בודקת, עד דף שלוש לא, דף ארבע לא, אז זה דף חמש, עד 35, כן, עד 33, כן, 31, 2, 3, אוקיי? אז זה התדר שמדבר על, זה תדר של רגיש בשלילי, בואו נראה לכם אותו בשלילי. והתחלנו עם תדר 33 באיבר הראשון, אז זה משלים את כל הטיפולים. ממש, הנה. אז בואו נראה את התדר הזה בשלילי. תראו כל מה שכתוב פה, תראו אותו. תעברו על זה. איריס, אנחנו צריכים הטמעה חיובית. אני יודעת, אני יודעת. אמרתי שתראו את התדר הזה בשלילי שלו. אוקיי. אוקיי? ועכשיו אנחנו נלך
להטמעה החיובית, אוקיי? אז קיבלנו את שרירי הגב, הטיפוף מתחת לבית השחי, וזה תדר מספר 33 בחיובי. אוקיי. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט, אנחנו מתופפים ואומרים אותו, כל אחד מבדל שהמיקרופון שלו סגור, ואנחנו פשוט מקריאים את זה, אוקיי? חיבור לעוצמה הפנימית, תחושת יציבות, מוגנות, ביטחון, יכולת הסתגלות לשינויים. רק רגע, תסגרו מיקרופונים, להתקדם, להמשיך לשלב הבא, עדינות ורגישות מתוך עוצמה, בשרירי הגב, להמשיך לתופף, אני בגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם מלא. אני רוצה להגיד פה על זה משהו, אפשר גם, אני לא נוח לי, אני לא עושה את זה, אבל אפשר לתופף ככה, אוקיי? על שני הצדדים, אם רוצים. אבל מספיק לתופף על צד אחד. בכלל, ברמה עקרונית, לא צריך, לא חייבים לתופף על שתי הנקודות. אנחנו בהמלצה כן לתופף, כי כמה שיותר אזורים בגוף מקבלים גירוי יותר טוב. אבל בשביל לשחרר, כן, זה היה בשרירי הגב. בשביל לשחרר, מספיק על צד אחד, אוקיי? אז איפה שנוח אנחנו עושים עם שתי ידיים, איפה שלא, עם יד אחת. תעשו, יש כאלה שאוהבים לעשות את זה ככה, והכל בסדר גמור. יפה. אני בודקת אם יש, אם אנחנו עושים, בואו נראה. אם לעשות, אני בודקת, כי השעון כבר מתקתק, ואני בודקת אם לעשות עוד תדר, אז זה מראה שלא. בואו ניקח נשימה טובה, נגימת מים אחרונה, במפגש הזה. תעצמו עיניים ותראו את הרקע. כשאתם חושבים על הבעיה כמובן. וכשאתם חושבים על הבעיה, בואו תבדקו עם ברמת המתח שלכם לבעיה. היא פחות. אם יש משהו יותר אופטימי כשאתם חושבים על הבעיה. אני מניחה שכן. הנה שירה מעניינת שכן. רוצה לשתף שירה? כן, אני גם מרגישה הרבה יותר שקט כזה בכל הגוף. וגם זה משהו שאני החזקתי אמונה כזה שזה יצליח וזה, אבל זה הרגיש שמצד אחד יש לי משהו שמאמין, מצד אחד משהו שלא, ומשהו הוא הרגיש שם קשה כזה. ועכשיו יש משהו שמרגיש משהו יותר רך והדרך יותר פתוחה, ויש בי יותר תחושה שזה יכול להיות, וזה ממש מחזק. יפה, יפה מאוד. בדיוק, וזה בעצם מה שאנחנו עושים. מורידים את ה... מורידים את ה... את ה... את זה שאני יודעת או מבינה שמשהו נכון או יכול לקרות, למשהו שאני מרגישה אותו, שכל תו הגוף שלי אומר בוודאי שזה אפשרי. לא רק שאני יודעת שזה אפשרי, אלא מין ידיעה פנימית של הרגשה, של חוויה, שגם אם עדיין זה לא קרה, זה אפשרי וזה גם יקרה. ומספיק שאני מחזיקה דבר כזה, זה הדבר הזה כבר מגדיל את הסיכוי שהוא יקרה בחיים שלי. וכשאנחנו עושים טאפי, אנחנו מזרזים אותו עוד יותר. תנה? יופי. אז תודה רבה לכם, ושיהיה שבוע טוב לכולם. תודה רבה, שבוע טוב. שבוע של שמחה ושל ברכה. תודה רבה. אמן. ושהדברים שאנחנו מאחלים לעצמנו יתגשמו, וכל מה שאנחנו מאחלים שיקרה במדינה הזאת, שיתגשם ובמהרה. אמן. תודה רבה, לילה טוב.